שלום לכם צופי ערוץ 20, תוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי לפנינו. אנחנו הפעם בפתחו של חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. החודש שבו הלב שלנו מתעורר לרחמים, לסליחות, לתשובה. ואנחנו זוכרים בערגה את מעמדי הסליחות ההמוניים שהיו גם ברחבת הכותל המערבי, בישיבת אור החיים בירושלים. ובמקומות רבים ברחבי הארץ אנחנו משתוקקים ומקווים שגם השנה נזכה למעמדי סליחות ראויים. אבל כמובן לדבר על החודש המיוחד הזה, חודש הרחמים והסליחות, אנחנו לא פטורים מזה. ננסה לעשות את זה בשעה הקרובה יחד עם אנשים שיספרו לנו קצת על איך באמת מביאים את הסליחות לעם ישראל. אנחנו יודעים שבכל שנה שותפים יותר ויותר אנשים לאמירת הסליחות, למה שהסליחות גם אומרות אליהם. החודש הזה כבר מזמן הוא לא חודש, רק חודש דתי, הוא חודש מסורתי, הוא חודש של עם ישראל, ואנחנו ננסה להביא את אווירת הסליחות, אווירת החודש הזה, אליכם הצופים שלנו. אנחנו גם נדבר על התשובה, אנחנו מתחילים להרגיש את החודש הזה גם באמצעות התשובה. הרבה מאוד ארגונים של חוזרים בתשובה, של אנשים שבמהלך כל השנה כולה עוסקים בקירוב לבבות, הם פועלים כדי להביא אנשים לידי כך שהם מכירים קצת יותר את היהדות שלהם, אפילו דברים בסיסיים ביהדות. ארגוני הקירוב השונים, אנחנו נדבר עם אחד הנציגות שלהם כאן באולפן שלנו, וגם ג' אלול, יום פטירתו של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, רבה הראשי של ארץ ישראל הראשון, הרב האשכנזי הראשון שהלך לעולמו בשנת תף רש צדיקי. הרב קוק הוריש חותם גדול של ספרים, ספרות גדולה ונפה שכתב, וגם את חותמה של הרבנות הראשית לישראל. נדבר על דמותו של הרב קוק גם כן בהמשך התוכנית שלנו. לפניכן אנחנו נציג את המרואיינים שלנו שאיתנו כאן באולפן. האורחים שלנו בראש ובראשונה, שלום לך אליהו גבאי, יושב ראש תנועת חיבה, חיבה היא תנועה למורשת היהדות, מורשת ישראל, ברוח הציונות, ואתה מייסד ומנהיג התנועה הזאת. ספר לנו קצת על התנועה שלכם. התנועה הזאת שמה לה למטרה להתנחל בלבבות של עם ישראל, באמצעות הפיוט, באמצעות השירה. כי בכל גולות ישראל, כפי שנוצר התלמוד הבבלי בבבל, נוצרו גם פיוטים בעם ישראל, בפרט ובעיקר בקרב עדות המזרח ויהדות ספרד. הפיוטים האלה מתחילים מתקופת תור הזהב ימי הביניים, אבן גבירו לבן עזרא, יהודה לוי, וכן הלאה. כמעט כל דור ודור קמו מנהיגים וחיברו פיוטים. בעיקר אלה שחיברו את הפיוטים, להבדיל בפרט בעדות הספרד, רבני ישראל הם גם חיברו פיוטים. כמו שאבן גבירול חיבר פיוט, ואנחנו אומרים אותו בסליחות, יהודה לוי. כל הפיוטים האלה מלווים את עם ישראל לדורותיו בתפוצות ישראל. כאן בארץ אנחנו משתדלים לעלות את כל הפיוטים האלה ולהנגיש אותם לציבור הרחב במוזיקה מחודשת. בעיקר אנחנו יצרנו עוד משנות ה-70 וה-80 ספרי פיוטים קטנים, ועשינו סמינרים וימי עיון וכינוסים למערכת החינוך, לילדי ישראל, למשפחות, וחילקנו להם אז בזמנו קלטות עם ספרי פיוטים, כדי שימשיכו את השירה שהייתה בשבת, להמשיך אותה בבית למשך. אנחנו חושבים, אין יותר טוב מזה להטמיע בעם ישראל את הפיוט והשירה. כי הפיוטים האלה, הם היו החזון, המניע את עם ישראל לעלות לארץ. הם נותנים את המסר של אהבת ישראל, הם נותנים את המסר של החגים, של המסורת, של עלייה לארץ. כל למעשה נביאי ישראל, כפי שהם חזו בנבואה שלהם, בספרי ישעיהו, בירמיהו, בחזקאל, החכמי ישראל נתנו את זה בצורת פיוט, פיוטים. ולכן הפיוטים האלה מלווים אותנו בחגים. כמה יפה וטוב ללמד את ילדי ישראל פיוט של חג, קל להם לזכור את ההלכות, את הדינים של החג. זה מטמיע. שים לב עכשיו בסליחות. כל המוני בית ישראל קולטים את הסליחות, מחכים להם מחודש מראש, 40 יום מראש, מתחילים לזמזם את זה בבתי ספר, בבתים, בבתי כנסת, כבר את הפיוטים. כי הפיוטים של יהדות המזרח הם כלילים, הם קצביים, הם נשמעים טוב. גם ילד בכיתה א', הוא יכול לשיר ישמע אביונך. או הבנים עם הבנות תזכו לשנים רבות,
וכן הלאה וכן הלאה. כל ילד מבין את הפיוטים, מבין את הסליחות. הם קצבים, הם נקלטים, הם קליטים. זה לא כמו שאצל האשכנזים, הפיוטים, הסליחות שלהם הם לא מובנים כל כך רק ליחידי סגולה או רק למומחים. וגם הם מתחלפים כל יום. אצל יהדות המזרח, זה אותם הפיוטים, ואז הם נקלטים ונשמרים. זה לפעמים, זה לא כמו איזה ויבה לעשות פעם, רבע שעה פחותה, אלא משנה סדורה, הם מתחברים איתם ומזמזמים אותם כל היום. אין ספק שבחודש הזה, חודש הרחמים והסליחות, התנועה שלכם, תנועת חיבה, היא הרבה יותר דומיננטית. כולם מתחברים לאמירת הסליחות, זה נכון. וגם האשכנזים מפייטים היום כבר את פיוטי הסליחות המזרחיים. אגב, זה כתב... זה כבר אצל כולם. זה כתב, זיכרונו לברכה, היה אדם חכם מאוד, מילא תפקידים רבים, קראו לו אורי אליצור, שהיה עורך עיתון מקור ראשון. הוא אמר, בוא ונודע על האמת, בוא ונאמץ את הסליחות של הספרדים, הם קליטים, הם כלילים, נתחבר איתם, וכולנו נבין אותם. בהחלט. זה מאמר שהוא כתב במקור ראשון לפני מותו זיכרונו. אנחנו נרחיב על הדברים האלה בהמשך. אליהו גבאי, תודה רבה בשלב הזה. ואנחנו רוצים לומר שלום לרבנית אורית אסתר רייטר, שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים ומבורכים, אז את עומדת, את גם סופרת, גם מרצה, אבל גם יש לך ארגון של קירוב, ואת באמת מנסה לעשות, לקחת, שומעים אצלך כבר את המבטא, מה שנקרא אנגלוסקסי, המבטא האמריקאי, אבל... מנסה להחביא את זה, אבל כן. זה לא עוזר. את לוקחת בעצם את האמצעים הטכנולוגיים ואת האמצעים הוויזואליים ורותמת אותם לטובת הקירוב. אני חושב שהיום, כשמדברים בכלל על ארגוני קירוב, אז אנחנו יודעים שהפעילות שלהם פעילות רבה וענפה, אבל התחומים שבהם את עוסקת מתאימים עוד גם לרוח ימינו, הימים שבהם אנחנו צריכים ככה לחדש ולהתחדש ולחפש אפיקים אינטראקטיביים כדי נכון. להגיע לאנשים. נכון. האמת היא שהעיקר המיקוד שלי, שאני מתעסקת בו כבר הרבה שנים, זה דווקא לקרב את אלו ששומרים תורה. כי גם בתוך הקרב שלנו, אנחנו איבדנו קצת את הקשר שלנו עם השם. אנחנו בעצם מקיימים את התורה, מקיימים את המצוות, אבל חסר את הנשמה. ולכן כל העולם החסידי, העולם של הבעל שם טוב הקדוש, בא ללמד אותנו את הפנימיות שלנו, להחזיר עטרה ליושנה ממש. איך אתם עושים את זה הלכה למעשה? אז לאחרונה הצטרפתי לארגון יוזמה מאוד מאוד חשובה, לב העם, שבעצם העיקר שלהם זה ממש לעורר את הלב המאוחד בינינו. יחד עם זה אני מתעסקת במה שנקרא המנה היומית של אמונה כבר 10 שנים מאז שעשינו עלייה לארץ. ובעצם העניין הזה הוא בעצם ללמד מחדש את הסיבה שבה אנחנו בכלל מקיימים תורה. פשוט לחדש את זה, להדליק, הרי לכל אחד מאיתנו יש את הניצוץ. אבל בעצם להדליק אותו מחדש כדי להבין מה המשמעות, למה קמים בבוקר, למה אומרים מודה אני, מה בעצם אני מודה, על מה אני מתוודה ומודה, ולחדש את זה. ואת זה אתם עושים בארגון שלכם כל השנה. אנחנו בהמשך נשמע קצת על החידושים שלכם ועל מה שאתם עושים. וכפי שאמרנו, אנחנו גם בפתחו של ג' אלול, יום הזיכרון של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, רבה הראשי הראשון של ארץ ישראל, ואנחנו אומרים שלום לליאור לוי, הרב ליאור לוי, שלום לך. שלום וברכה. אתה בכל השנה עוסק בכתבי הרב קוק, אנחנו יודעים שהרב אברהם יצחק הכהן קוק השפיע ועדיין משפיע רבות עלינו. מה הסיבה שאנחנו עדיין מרגישים את הרב פועל בתוכנו? אולי אפשר לומר הרבה יותר מרבנים אחרים שפעלו פה בארץ ישראל. זאת שאלה מאוד מעניינת, ואני חושב שההשפעה המיוחדת של הרב קוק נובעת מהיכולת שלו להבחן את התקופה שלנו. יש הרבה אנשים שהחידוש שלהם נובע מדברים מדהימים שהם אמרו, מרעיונות גדולים שהם אמרו, אבל הגדלות המיוחדת של הרב קוק הייתה לא רק להגיד רעיונות מופלאים, אלא גם לזהות את העומק של הזמן שנמצאים בתוכו. באיגרת מאוד מאוד מפורסמת שהוא כותב לתלמיד שלו, הרב חרלאפ, הרב של שערי חסד בירושלים, הוא אומר לו שמי שינסה לחדש חידושים בזמננו שקשורים לתחום התשובה, ולא יזהה מה מייחד את התקופה שלנו, הוא לא יצליח לכוון לאמיתה של תורה.
זאת אומרת, לא מספיק להגיד תורת אמת, צריך להגיד תורת אמת לאמיתה, כלומר תורה שמתאימה לרוח הזמן שנמצאים בתוכה. וזה באמת היה החידוש של הרב קוק, ידע לקחת את התורה ולהתאים לזמן. אנחנו יודעים שגם לא היה קל באותם שנים, השנים שבהם טרום קום המדינה, בהם הייתה התמודדות לא פשוטה גם מבפנים וגם עם המוראות מבחוץ. הרב בעצם היה סוג של סמן דרך אחר מהרבנות שהכרנו עד אותה תקופה. נכון. הנקודה הייתה לא דווקא להביא את התורה לעם, כמו שרבים עושים בצדק, אלא היכולת לזהות איך תהליכים שמתרחשים בזמננו הם ביטויים שונים של הופעה חדשה של התורה. כלומר, כשהרב קוק הסתכל על חקלאים חילוניים במבט החיצוני, אז יש כאלה שהסתכלו עליהם ואמרו, הם צריכים לחזור בתשובה. כוונה, הם חילוניים. הרב קוק השכיל לראות איך גם אדם רחוק ברמה החיצונית מבטא משהו מאוד מאוד קרוב, כי הוא מתקרב לארץ ישראל, כי הוא מתקרב לעבודת האדמה בארץ ישראל. וזה הדבר שהתכוונתי אליו, לזהות מה מתרחש בזמן. לא רק להביא את התורה לעם, אלא לזהות איך מה שצומח בעם זה חלק בגילוי תורה חדש. בהחלט גדלות מיוחדת, ואנחנו נשמע עוד על דמותו בהמשך, הרב ליאור לוי, תודה רבה לך על הדברים. ואנחנו דיברנו כאן על הרחמים והסליחות, ודיברנו על הערגה שלנו לימים, ימים אחרים, אנחנו התרגלנו כאן לשגרת הקורונה, ואני לא יודע אם השנה נצליח, אבל כנראה שבספק גדול לראות את אותם מעמדי סליחות הגדולים שראינו כולנו בכל שנה ושנה, שאני חושב שאין לב שלא רטט כשהוא ראה את המוני בית ישראל, כשהם מגיעים בפרט לרחבת הכותל המערבי לאמירת הסליחות. בוא נזכר רגע באותם, בתקופה הזאת, רק לפני שנה. אי אפשר שלא לראות את זה ולא להתרגש. כן. אנחנו נזכה השנה לראות אליהו גבאי את המעמדים האלה, אני לא יודע אם... אני רוצה רגע להגיד לך, התזמורת שלנו תופיע ברחבת הכותל, עם סוללה של פייטנים ופייטנים, כדי להביא את זה לכלל ישראל. כן. ואני מקווה, הם עושים שם מין קפסולות, לזה 500 איש, כך שיכולים לבוא ציבור. אבל את המראות האלה כנראה שלא נראה, הקפסולות האלה לא מאפשרות להכיל כל כך הרבה אנשים, אני חושב שעשרות אלפי אנשים. בכל זאת, כשיהודים מגיעים לכותל המערבי, אנחנו יודעים שבמעמדים האלה אין בעצם אנשים שהם חופשי כיפות דווקא, או אנשים חרדים, זה כל עם ישראל. זה מדליק את הלבבות. כל אחד המילים הפשוטות האלה, המשפטים, הם חודרים ללבבות, הם מרגשים. יש אחד היה אומר לי, אני מחכה לימים האלה, והוא חילוני. אומר, זה כל כך עובר בצמרמורת, אני מוכן לעזוב הכל ולהיות. פעם סיפר באיזה שבת שעשינו בנתניה, היה נתן הרצאה באותו זמן בשבת, גם דוקטור עמי זכרונו לברכה, וגם היה אחד שקראו לו אליהו נאוי, שהוא היה ראש עיר. הוא נסע באוטו על איזה 120 או 110 לכיוון באר שבע. עצר אותו שוטר, אומר לו, עצור, תן לי את המסמכים שלך, את הרישיונות. ואליהו נאוי אומר לו, מה? אומר לו, מה זה תומר לי? מה? תוציא את הרישיונות. אומר לו, רגע, אני שומע. אומר לו, מה אתה שומע? הוריד את החלון, שומע סליחות.
אומר לי, וואלה, גם אני הייתי נוסע על 120 סע. וויתר לו על הרפורט, אמר לו, גם אני הייתי. כלומר, זה מדבר לכל אחד, זה מתחבר. בהחלט. הרב דני לוי, הרב ליאור לוי, אני שומע כאן את האמירת הסליחות האלה, ואני חושב שיש כאן דור נוסף. יש דור הכיפות השחורות והסרוגות, ויש את דור הכיפות הלבנות. זה אותם אנשים שמתחברים בחודשים האלה, בחודש המיוחד הזה, חיבור מדהים למסורת, לאמירת הסליחות. איך אתה רואה את זה? אני חושב שמה שנאמר, שני הדוברים לפניי, הם דייקו מאוד בהבנה שבסופו של דבר עם ישראל מחפש את ההתעוררות של הנשמה. כל אדם בעולם מחפש, אבל עם ישראל בעיקר מחפש את ההתעוררות של הנשמה. ונראה לי, אם אנחנו מזכירים שוב את הרב קוק, הוא הצליח להבין מה קורה לנשמה של הדור הזה. אדם חילוני בחזותו ואדם דתי בחזותו יכולים לייצר הרבה מאוד קליפות, הרבה מאוד תחושות שאתה יודע כבר מי זה. אם החזות שלו היא כזו, אני יודע כבר מה הוא חושב. ופתאום בא חודש הרחמים והסליחות. אתה יכול לראות ברחבת הכותל אנשים שבחזותם היית אומר מה? מה הוא שייך בכלל לתוך המחנה הדתי? אבל אין דבר כזה דתי, כי יש נשמה. נשמה זה גדול יותר ממה שיש עם כיפה או בלי כיפה, וזה הדבר הגדול ביותר שקורה בחודש רחמים והסליחות. כן, חודש אלול. אגב, פעם סיפרתי משהו, חכם סילמן ססון שגר בבית וגן, שהיה לו אוסף ססון, כולנו יודעים, משפחת ססון זה כמו משפחת רוטשילד, באירופה היא הייתה באסיה, והיא סייעה לעם ישראל בהרבה מובנים. פעם סיפר לי, אומר לי ככה, הציבור הזה שאתה רוצה לקרב אליך, זה היה בשנות ה-90, ה-80, אומר לי, הוא חילוני, איך תקרב אותו? אמרתי לו, אין דבר כזה. תסתכל, מה הנחש הכי ירסי? זה קוברה. שים לב מה עושים ההודים. רק מחללים לה, היא כבר מתחילה לרקוד. אנחנו דרך הפיוט נרקיד את עם ישראל. נתנחל בלבבות דרך הפיוט. ואני רוצה להגיד לך משהו יפה מעניין. בטלפון, אני אראה לך את זה אחר כך, שאפילו ראיתי ערבים מעכשיו, מאמריות, שלחו לנו פיוט של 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 אבן עזרא של של יום כשמירה שבת ובהזדמנות אני תראה את זה פה. אבל אנחנו בינתיים נראה פיוט אחר שלכם, אליהו גבאי, פיוט שאתם הכנתם במקהלת בתזמורת חיבה. אתם משמרים את הפיוטים היהודיים, פיוטים שבעצם באים לחבר אותנו גם כן למהות ולימי הרחמים והסליחות. אנחנו יודעים שכבר יש הרבה קהילות שמתכנסות ושרות פיוטים. נכון, אבל מה שיפה, עשינו את זה בדרכים שונות. בהתחלה הפסנו פיוטים, ספרי קטנים בשנות ה-70 וה-80. אחרי זה עברתי לקסטות, אחר כך הוצאתי כמה ספר עם פירושים, שחילקו את זה בבתי ספר עם פירושים לכל פיוט ופיוט. ומה יש בספר הזה? לקחנו את הפיוטים לפי מחזור השנה. דהיינו, פסח, ראש השנה, סוכות, שבועות, לפי מחזור השנה, ולאחרי זה, לפי מעגל החיים. כלומר, מחזור השנה, כל החגים, ואחרי זה מעגל החיים והתקסים. ברית מילה, חתונה, בר מצווה, כל החיים. ואז כל אחד, הוא רואה את הבית היהודי על השולחן שלו. יש לו שמחה כזאת, הוא פותח. יש לו שבת פותח, יש לו סוכות. הוא לא צריך לשיר כל הזמן את אותם השירים של קטעי תהילים שככל שהם יפים, אבל צריך שיר לכל מועד ומועד. אז הנה, בוא נשמע סרטון קצר, בוא נצפה בסרטון קצר עם השירים, שירי מקהלת חיבה, מתאימה מאוד לרוח הימים האלה. כולם מתחברים, אדון הסליחות. Oh,
סליחות עם יורם גאון ומקהלת חיבה. אנחנו במגזין העולם היהודי, הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו שווים. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו כאן עם תוכנית מיוחדת לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות וגם חודש התשובה. הרבנית אורית אסתר רייטר, קירוב לבבות, דיברנו קודם על האמצעים הטכנולוגיים, איך זה בדיוק מתבצע לך למעשה? למעשה צריך בעצם לעקור מהשורש את כל הרעיונות המדומיינים שהיה לנו לגבי בורא עולם. פעם היה נדמה לנו שבורא עולם צריך ללמוד אותו רק דרך הספר. היום אנחנו מבינים בזכות הבעל שם טוב הקדוש, בזכות כל המהות הפנימית שהתחלנו לחדור בתוכו, שבעצם בורא עולם נמצא ופועם בכל אחד ואחד, בלב של כל אחד ואחד מאיתנו. ולצערי הרב, זה מודעות שלא התקיימה בשנים האחרונות, רק ממש מתחיל להתעלות יותר, שאנחנו מבינים שלא לא רחוק הדבר מאוד, קרוב מאוד הדבר מאוד מאוד בתוך ליבך. ובעצם המשכן נמצא בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, וזה על ידי התבודדות, על ידי הסתכלות פנימית, בדד, בכל דרכי הדאהו. בעצם כל דבר, כל מהות, כל כוס, כל עת, כל חתיכת נייר שאני מרימה, אני מבינה שבורא עולם הזמין לי את זה. וזה דבר די חדש, וזה דבר שמאוד מאוד צריכים לעורר את העם, להבין שבאמת אפשר למצוא את הבורא עולם גם מחוץ לספר. את עוסקת הרבה שנים בתחום הזה של הקירוב. את רואה שינוי במהלך השנים, את רואה מגמה מסוימת? מאוד. לפני 10 שנים שהתחלתי לי לכתוב בכתביות המנה היומית של אמונה, וגם ברוך השם זכיתי לכתוב 2 ספרים, וללמד את האמונה להמוני הרבים, גם גברים, גם נשים. פעם זה היה מאוד מוזר להם לשמוע. מה זאת אומרת? כאילו שבעצם אני מתעסקת עם בן אדם בסופרמרקט, בורא עולם שמה? אכפת לו בכלל? אם הקופאית נחמדה אליי או לא נחמדה אליי? כן, בורא עולם נמצא שמה. וזה היה מאוד חדש לאנשים. היום אנשים מבינים שבאמת לא צריך לחפש, לא צריך, מבינים שגם בחוויות היומיומיים שלי, שאני בעצם מדברת עם בעלי, הילד שלי אומר, עוד פעם, שניצל, לא בא לי שניצל היום. מבינים שבורא עולם גם פה שולח לי מסר, חודר לי לתוך הלב. ואיך זה משפיע על אנשים, העובדה הזאת? איך זה גורם לאנשים להיות אחרים? זה נותן להם להיות עצמם. זה נותן להם להרגיש שבעצם אני לא צריך להיות מישהו אחר. בורא עולם יודע מי אני. הרי בחטא אדם הראשון, מה שקרה שאדם הראשון הוא חטא, והוא בעצם מתחבא. והיום אנחנו תמיד עדיין מנסים להתחבות ממי אנחנו באמת בתוך עצמנו. היום אנחנו מבינים שאנחנו לא צריכים להתחבות. בורא עולם מבין, הוא יודע, הוא קולט. אנחנו פועמים עם הלב של בורא עולם יחד עם עם ישראל. מרגישים את זה, מרגישים את התשובה באוויר. ובחודש הזה מן הסתם יש הרבה יותר חשק להתקרב ורצון והדברים מקבלים. לא צריך הרבה, לא צריך הרבה. אור אחר. כן, בהחלט. ממש. תודה רבה לך, רבנית אסתר רייטר. אנחנו נדבר על כך עוד בהמשך. הרב ליאור לוי, הרב קוק, זכר צדיק לברכה,
אנחנו מציינים את יום הילולתו בג' אלול. אנחנו יודעים שהספרים של הרב נגעו גם למחשבה, גם לתורה, גם לעומק הקבלה. החיבור הזה בין שמיים וארץ, הוא נראה לפעמים חיבור מאוד מאוד קשה, אבל אצל הרב הכל היה טבעי. נכון. אני חושב שהרבנית אורית נגעה בנקודה שמאוד מאפיינת את הספרים של הרב קוק. הרב קוק נגע בעומק שקיים בתוך המציאות עצמה, גם בתוך הנשמה עצמה וגם בתוך המציאות עצמה. יש סיפור מאוד מאוד יפה על הרב קוק, מפורסם מאוד, שתלמיד שלו, הרב אריה לוין, פעם אחת הלך איתו לטיול בשעת בין ארבעים, והוא מתאר שהרב אריה לוין כתף עשב, כתף פרח, משהו קטן. והרב קוק הסתכל על המעשה הזה והזדעזע. הוא אמר, תדע לך שמימיי נזהרתי שלא לקטוף סתם כך, לא עשב ולא פרח. כי אין לך כל עשב ועשב שאין מלמעלה מלאך שאומר לו גדל. זה מבט שיכול להיווצר רק על ידי פנימיות. אדם שלא מסתכל אפילו על עשב, אפילו על פרח, בצורה קטנונית. כל דבר יש לו עומק, ממש כמו שהרבנית אורית הזכירה. וכשאתה מסתכל ככה על עשבים ופרחים ובעלי חיים, קל וחומר שתסתכל ככה על בני אדם. איך תוכל לזלזל באדם אם בעשב אתה לא מוכן לפגוע? זה בעצם המהות של הרב קוק. המהות הזאת הולכת גם ומועברת לתלמידים. הרב קוק פתח את הישיבה הראשונה שלו בבית הרב קוק, אנחנו כולנו מכירים אותו. בישיבה הזו זכיתי ללמוד כאן. ממש ככה, כן, שהיום היא נמצא. לא בבית הרב. כן, אלא בקריית משה בירושלים, ובית הרב קוק ברחוב הרב קוק בירושלים, פינת רחוב יפו, בעצם היה אבן שואבת להמון תלמידים, המון תלמידי חכמים, ומהמקום הזה יצאה תורה, יצאה תורה לעם ישראל. מי הם התלמידים הבולטים של הרב? לרב יש הרבה מאוד תלמידים, יש את הדורות הראשונים של התלמידים, מי שהפיץ את התורה שלו בהתחלה, זה הבן שלו, הרב צבי יהודה קוק זצ"ל, שעמד בראשות הישיבה. תלמיד נוסף שלו, הרב דוד כהן הנזיר, שממש לפני יומיים ציינו את יום הזיכרון שלו. ושני התלמידים הגדולים האלה ערכו את כל הספרים כמעט שאנחנו מכירים של הרב קוק. בלי הרב צבי יהודה לא היה לנו את הספרים שלו, בלי הרב דוד כהן הנזיר, לא היו לנו את הספרים שלו. זה הדור הראשון, ומאחריהם עוד דורות, דורות של תלמידים. מאות אלפי ועשרות אלפי עכשיו. שבעצם השאירו לנו משנה מיוחדת, המשנה שמוכרת לנו היום יותר כמשנת הציונות הדתית, מה שנקרא. מה זה אומר? בעומק כן. זאת אומרת, הרב צבי יהודה התמקד בספרים מסוימים, והרב הנזיר התמקד בספרים אחרים, אבל בסך הכל, שניהם ביחד יצרו בשבילנו את הקנון של ספרי הרב קוק, שכוללים גם את היחס לתקופה שאנחנו חיים בתוכה, כמו שאמרתי לפני כן. זה ספר אורות, וגם ספרים של עבודה עצמית, כמו אורות התשובה, גם אורות התורה, וגם אורות הקודש שהנזיר ערך. אבל כל הספרים האלה גם יחד מייצרים בסוף תפיסת עולם שלמה. ובחזרה עוד פעם למה שהרבנית אורית אמרה לפני כן, נקודה מאוד חשובה, אני חושב שמה שמאפיין את התקופה שלנו, היא שהיהדות עוברת מפילוסופיה לעבודת הנפש. זה מה שמאפיין את התקופה שלנו. אם לפני 50 שנה, כשדיברו יהדות, דיברו על מחשבת היהדות, היום אנשים רוצים לעבוד עם זה. איך אני עובד עם זה, איך זה נוגע, או איך שהזכרת כל כך יפה, שזה ייגע בניגון, בלב. אנשים לא רוצים יותר רעיונות, הם רוצים חיים. והחיים זה עבודה. עבודה עצמית. והרב קוק היה ידע לגעת בחיים. בהיבט של השמיים ובהיבט של הארץ, בהיבט של הלב ושל המוח. לפעמים אתה רוצה לשאול, מה הקרב שהכי הרבה זוכרים אותו של מלחמת ששת הימים, של הקרבה בכלל, הכי נצרב בתודעה? זה גבעת התחמושת. למה? כי חובר השיר גבעת התחמושת. למה כל אחד יודע מה עשה הרב משה מונטיפיורי לעם ישראל? כי למה? כי ישנו את השיר שכולם שרים אותו. אז יודעים שהוא הוסיף חדר לקבר של רחל, הגביה את החומה, את הכותל, נסע לדמשק. מה שאתה אומר בעצם, אליהו גבאי, השירים, מחברים אותם. דרך הפיוט, אנחנו יכולים לחבר את עם ישראל. אגב, הרב קוק, הרב ליאור לוי, חיבר גם לא מעט שירים. הרבה שירים. הרבה שירים. ובשנים האחרונות, בעקבות רנסנס הפיוט היהודי, המון שירים שלו מולחנים. יונתן רזאל, אהרון רזאל,
מקהלת ישיבה לצעירים, המון המון מלחינים לוקחים את השירים שלו והופכים אותם לשירים מושרים. למה? כי היום היהדות עוברת דרך שירה. יפה. כולם יודעים את זה. בוא נצפה רגע בכתבה שכאן בערוץ 20 שידרנו על הרב אברהם יצחק הכהן קוק. נראה את הדברים, בבקשה. הרב קוק היה הרב הראשי האשכנזי הראשון בארץ ישראל, פוסק, מקובל והוגה דעות, ונחשב לאבי הציונות הדתית. מפעלו הגדול של הרב קוק היה תנועת דגל ירושלים, תנועה ציבורית שהוקמה מיד אחרי הצהרת בלפור, וחרתה על דגלה לבנות את הבניין הלאומי מתוך נאמנות מוחלטת לתורת ישראל. במסגרת זו גם נאבק הרב קוק על דמותו וצביונו היהודי של היישוב בארץ ישראל. מסמך מדהים שנחשף בארכיון בית הרב קוק מעיד על הכבוד שרחשו לרב קוק בעיר הצעירה והחילונית תל אביב. וכך נכתב במסמך שחתום עליו ישראל רוקח שהיה לימים שר הפנים בממשלת בן גוריון. הנני מצטער להודיע על מותו של הרב הראשי לארץ ישראל, הרב הגאון אברהם יצחק הכהן קוק זצ"ל. לאות אבל, הוכרז על ביטול מלאכה משעה 1 עד 3 אחר הצהריים. מדברים על שנת 1935, הרב קוק ניהל את משקתו מכאן, מהבית הזה, כאן הארכיון, וזה מרגש, סגירת מעגל, כמה חיבדו אותו, גם בציבור החילוני, בתל אביב, ועד היום המורשת שלו המשמעותית, דומיננטית ומאחדת. הכרזתו הדרמטית של ראש עיריית תל אביב רוקח להשבית ממלאכה בזמן לוויות מרן הראי"ה קוק זצ"ל מלמד דבר עצום, שיש דרך, דרכו של הרב קוק, כדי שרבנים יוכלו להתחבר לכל העם וכל העם ירגיש שהוא מחובר אליהם. רבנים שיכבדו את כל העם, כל העם יכבד אותם. מורנו הגדול התווה את הדרך המיוחדת הזאת. הרב קוק, שהשקיע רבות ביצירת שיח עם כל המגזרים השונים בעם, התקבל בהערכה ובכבוד על ידי העם ומנהיגיו. יש לקוות שמודל אהבת החינם ואהבת ישראל שהוא הותיר לאחר פטירתו יהווה סמל ואות לחברה הישראלית כולה גם כיום. לישועתך קיוויתי השם. כן, ג' אלול, יום פטירתו של רב אברהם יצחק הכהן קוק, רבה הראשי הראשון של ארץ ישראל. אנחנו יודעים שרבים עולים להר הזיתים לפקוד את הציון של הרב בכל שנה ושנה. גם השנה תתקיים עלייה המונית לקברו. אנחנו במגזין העולם היהודי, כאן בערוץ 20, הפסקה נוספת, קצרה, לפרסומות, ואנחנו שווים. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו עם חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות והתשובה, ואנחנו מדברים כאן עם הרבנית אורית אסתר רייטר על התשובה ועל החיזוק, ואני חושב שבהקשר הזה צריך לדבר גם על הסיפור חיים המעניין שלך, שדרכו הגע בעצם לעולם האמונה. כן, צריך אולי איזה עוד שעה שלמה, אבל ננסה לקצר את החיים, את המעמד הזה. אז כעיקרון, אני בעלת תשובה. כעיקרון, אפילו הלכתי לצבא שהייתי צעירה, וגרתי פה בארץ בתור ילדה קטנה. ואחרי שהתחתנתי והשתחררתי מהצבא, בעלי ואני ירדנו לחוץ לארץ וגילינו את העולם היהדות, גילינו את העולם הנפלא של התורה, מאוד ככה באקראי, כי בעצם אני שפית במקצוע. לא תיארתי לעצמי שבחיים אני אהיה מרצה וסופרת בענייני היום היהדות. היום את בעצם מבשלת דברים אחרים. אז אומרים, ככה התלמידות שלי אמרו לי, שהלכתי מלבשל הדברים בשביל הגוף, עכשיו אני בעזרת השם, בעזרת השם זוכה לבשל בשביל הנשמה. ובעצם מאוד מעניין שאיך שאני קוצצת סלמון ותפוחי אדמה במטבח שלי בארצות הברית, בעצם היה לי משגיח, כי בגלל שלא הייתי שומר תורה, אז הכריח אותי, פתחתי קייטרינג למהדרין, אז הכריח אותי להביא משגיח, ובעצם המשגיח התחיל לדבר איתי יהדות. ואז התחלתי להתלהב מכל העולם הזה של הנפלא של יהדות, ומצאתי את עצמי פשוט חוזרת בתשובה בתוך המטבח. ושפיניתי לבעלי ואמרתי לו, טוב, נו, יאללה, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. הוא אומר לי, רגע, אנחנו יהודים, לא מספיק. כאילו, אנחנו ישראלים, לא מספיק. ואז בעצם התחלנו את התהליך של חזרה בתשובה,
ואחרי כמה שנים כבר, עם כל הטעם, הטעים והטוב, התגלה לי האבחון של טרשת נפוצה, שבעצם זה היה הלימוד של האמונה הכי גדולה, איך אומרים, בשטח, שבעצם התחלתי להבין שגם בורא עולם נמצא בתוך הניסיון, בתוך החוויה הזאת שנקרא טרשת. האמת היא שבאנגלית, איך אומרים טרשת נפוצה? אומרים אמת, אמת, אמס, כי זה אמס. אז אמרתי, טוב, בורא עולם נתן לי מחלה שנקראת אמת. ובעצם זה מה שמצאתי פה מכל התהליך הזה, שבעצם אפשר למצוא את בורא עולם גם במקומות הכי הכי נמוכים, ודווקא משם כל ניצוצי הקדושה הכי יקרים. ואת היום מחזקת אנשים אחרים, את מוציאה גם, אפשר לומר, מנת חיזוק יומי החוצה באמצעי המדיה. המקום הכי חזק שלי היה שהתחלתי ללמד ענייני אמונה, הרי אז הייתי הולכת עם מקל, היום ברוך השם, תודה לאל, הטרשת שלי ממש השתפר בהרבה. ונכנסתי לשיעור תורה עם מלא נשים, עם מקל, ואחרי השיעור מישהי אחת באה אליי ואומרת לי, ממך אני יכולה ללמוד אמונה. אם את באה עם מקל ואת מדברת על כמה שבורא העולם הוא טוב וכמה שהוא אוהב אותנו, ממך, רק ממך אפשר ללמוד אמונה. מאוד. הרב ליאור לוי, אנחנו יודעים שחודש התשובה זה לא אמורפי, זה משהו הלכה למעשה. הרב כתב הרבה בנושא התשובה. התשובה בעצם זה דבר שהולך איתנו. איך החיבור הזה שלנו לתשובה ולרב קוק, איפה זה בא לידי ביטוי? הרב קוק חידש את הנושא של התשובה בדור שלנו בצורה אחרת לגמרי. ממש, הוא נגע בנקודה של התשובה בצורה מדהימה. והחידוש המרכזי שלו היה שתשובה זה לא דבר שמתחיל מהאדם. רוב האנשים אומרים, מה זה תשובה? אני מחליט לחזור בתשובה, ואני חוזר בתשובה. הרב עשה מהפכה קופרניקאית, כמו שנקרא. מה זה אומר? זה אומר שהתשובה לא מתחילה ממך. יש זרמי עומק שאלוקים בעצם מוביל את הבריאה, ואנחנו בסך הכל נענים לזרמי העומק האלה. זאת אומרת, הרבה אנשים חושבים, מאיפה בא חודש אלול הזה שכל האנשים מרגישים צורך ללכת לפיוטי סליחות? מאיפה זה בא? כי יש בעולם רוח של תשובה. השנה שווה למקור שלה. השנה מסתיימת וחוזרת למקור. וכל יהודי בנשמה שלו מרגיש את זה, הוא מרגיש שמשהו קורה. ומשם זה מתחיל. זאת אומרת, התשובה לא מתחילה, אני יכול להיענות לתשובה. אבל זה לא מתחיל ממני, זה מתחיל ממקור פנימי. ממש כמו שיהודים חזרו לארץ ישראל. מאיפה זה בא? בגלל אנשים שהחליטו, בגלל שהנשמה שלהם החליטה. זה משהו גדול מהם. ואתם, אליהו גבאי, בחיבה, בתנועה למורשת ישראל, משקיעים הרבה מאוד בחיבור הזה, ובחיבור על ידי הפיוט. כן. קודם כל, מאז שעזבתי את הכנסת, ולפני זה הייתי סגן ראש עיר, עסקתי בבניינה של ירושלים. מאז שעזבתי את הכנסת, היה לי הזכות לבנות מרכז חיבה, השקענו בו 25 מיליון שקל מול המוזיאון, מול הכנסת, בלב ליבה של ירושלים. משם יוצאים התזמורת של חיבה, זמיר בחיבה של מקלה, ילדי פרחי חיבה, מקלת ילדים, מקלת מבוגרים, ויש לנו סדנאות לכל סוגי המוזיקה. גם הספר הזה, שהיה לי הזכות להוציא אותו, יש פה מועצה אקדמית ממורכבת מטובי המומחים, אפרים חזן, פרופסור בר אשר וכל אלה, וכן הלאה. הספר הזה, כל כולו כעת אנחנו עובדים, מעבדים אותו כדי איך להנגיש אותו לכל אחד שמכניסים אותו ליוטיוב. לכן אנחנו עושים קליפים לכל פיוט ופיוט. כבר מחצית הספר נעשה, בקרוב נודיע איך להתחבר, וכי הכנסנו את זה, עשינו 5 הרכבים של תזמורות, וכל תזמורת לקחה קטע שמתאים לה, ואז הכל מתעבד ביוטיוב, שבהתחלה עושים הקלטות באולפנים, ועכשיו עושים קליפים בכל מיני מקומות בארץ, מול עגלת מונטיפיורי, מול בהורודיון, בכל מיני מקומות בארץ. כמו שיש קליפים לסתם שירים, עכשיו יהיה לנו קליפים לפיוטים. זה הזמן להתחבר לאמירת הסליחות. ואנחנו יודעים שבכל מקום אליהו גבאי מתחברים לאמירת הסליחות. אמירת הסליחות זה הרבה שירים והרבה פיוטים, אבל אני חושב שהפיוט המרכזי, הכי מוכר והכי מושר זה אדון הסליחות, והוא מגיע מכל מיני כיוונים בלתי צפויים. הנה סרטון קצר שמראה לנו עד כמה רחוק מגיע הפיוט הזה.
אדון הסליחות. חבר'ה. וזה מיורם גאון לדובאי. בוא נראה בבקשה. כי יש מרשבי, כן יש מרבי, אותי לעול מעט, בינו ובני. כי יש מרשבי, כן יש מרבי, אותי לעול מעט, בינו ובני. אליהו גבאי, זה באמת מדובאי? קיבלנו את זה. אני רוצה להוסיף כאן, תראה, שים לב, אלה נכסי צאן ברזל של עם ישראל. אם אנחנו לא נשקיע ונטמיע בדור שלנו, ייכנסו דברים אחרים שהם לא מתאימים לנו בכלל. זה הפיוטים שמחברים את עם ישראל לארץ. מגיעים מאוד מאוד רחוק הפיוטים האלה. הרב אליאור לוי, דברי סיכום שלך. מה אתה אומר? תראה עד איפה הגענו. זאת ההוכחה לדעתי שהנשמה מופיעה אפילו במקומות מאוד מאוד רחוקים. ואין לי ספק שהנושא הזה של השלום, זה היה הנושא הכי, אולי היקר ביותר בכתבי הרב קוק. ניסה כל הזמן ליצור שלום, קודם כל בתוך עם ישראל, בתוך האדם, בתוך עם ישראל, ואחר כך גם, הנה, אנחנו מגיעים עד דובאי, אז ממש ימות משיח. נכון, וכולם שרים פיוטים. הרבנית, לא שמענו על ענייני השירה שלכם, אבל מן הסתם הלב כולו אומר שירה. ניגונים, הניגונים של הבעל שם טוב, הניגונים של חסידות, זה פשוט לא צריך לדבר. כמה שפחות מילים וכמה שיותר ניגונים, זה פשוט מעורר. בן אדם לא צריך לחזור בתשובה מכלום, לא מספר ולא מכלום. פשוט שומע ניגון, וזה פשוט מעורר את כל הנפש מחדש, בונה כל תא ותא, וכל איבר מתעורר מחדש, חי מחדש, ובתדר של בורא עולם. פשוט לשבת עם הניגון ולתת לזה לעבוד על התדר של בורא עולם. פתח את הלב. בהחלט, ואנחנו... קוריוס קטן. כן. אנחנו בחיבה עושים פעילות לנוער תגלית שבא מארצות הברית. מקפידים ללמד אותם פיוט, לימדנו להם את הפיוט מהנבוא עלה. אני והחבר שלי טיילנו ביוסי, טיילנו בניו יורק, עוברים בזה מעבר, פתאום אבא עם ילד, באמצע מתחיל לשיר לנו, מהנבוא עלה, זה ריגש אותנו. כנראה שיודע לי על מי הוא שר. זה מראה שהשיר לכל מקום מגיע, בהחלט. הוא חודר בלבבות, הוא נשאר, ואני אומר לך, אחותי הקטנה, הייתה בכיתה דקה אחת, שהייתה בכיתה ב', שאלו אותה על בריאת העולם. היא לא ידעה, היא נזכרה בשיר שלמדה של אבן עזרה, ארץ והרום בעיברם, הבינה לפי כל יום ויום, מה ברא הקדוש ברוך הוא לפי הפיוט. דרך כן. הפיוט נגיע לכל מטרה. עם ישראל, עם של פיוט ועם של סליחות, ואנחנו חותמים את השידור הזה, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, אליהו גבאי מחיבה, הרב ליאור לוי, הרבנית אסתר רייטר, תודה רבה לכם. אנחנו נחזור בשבוע הבא עם מגזין נוסף של העולם היהודי. המשך צפייה נעימה בערוץ 20.